טוב, אז ערב טוב לכולם. היום אנחנו במצגת חגיגית מאוד. יש לנו די הרבה אורחים היום, ויש לנו כמה שהולכים לסגור דרגות, ויש לנו חגיגה עם קבוצה שנמצאת כרגע, הקבוצה של הדס עוזרי, שהם אורחים שלנו, שהם נמצאים כרגע בשערי העיר בירושלים. יש שם עוד כ-15 אנשים, מעבר ל-40 שנמצאים כאן בתוך הוובינר, ואנחנו מאוד שמחים לארח אתכם, וזה נפלאות הטכנולוגיה. לי קוראים זמירה מרון, יש לי עסק מאוד גדול עם Forever Living Product. אתם רואים כאן למעלה את ה-Forever Impactים, אנחנו בעצם, הקבוצה שלי, שמארחת את הקבוצה של הדס עוזרי, נקראת Forever Impactים, ואנחנו בעצם הולכים לבלות עכשיו כמה זמן, כשעה או מעל שעה, במה בעצם אנחנו עושים ולמה אנחנו עושים. אבל לפני זה אני רק רוצה לראות שרוני גניזי כבר מחובר. רוני, כן רוני, ערב טוב רוני, המיקרופון שלך דלוק. שלום, ערב טוב. אתה רוצה לספר להם למה אתה הכנסת למה ביקשת לשים את זה? את השקופית הזאת? וואי, שנייה, נפל לי המחשב, שנייה, אוקיי, כן, דבר. תעביר את השקופית, שכולם יראו אותה. העברתי אותה. היא לא עברה אצלכם? לא. אתם רואים עכשיו את המסך? כן, עכשיו מצוין. יופי, אוקיי. אז בוא רוני, אתה לאחרונה סגרת דרגה שנקראת ראש צוות, והרבה פעמים אנשים שואלים אותי, תגידי, זה עסק גם לגברים? ואני תמיד אומרת שיש בפורבר הרבה מאוד גברים, רק שהם עושים את העבודה שלהם בשקט, הם פחות עושים רעש מנשים. אז בוא, אתה רוצה לספר לנו קצת על הניסיון שלך באיזה 2 משפטים? בשמחה. האמת שגם אני בהתחלה לא הצטרפתי לפורבר, בעצם מי שהצטרף לפורבר זאת חגית אשתי, אני בכלל היו פונים אליי, לא הייתי חושב שזה קשור אליי. אבל אחרי כמה חודשים שהייתי בתוך העניין והתלהבתי, ירד לי האסימון שזה בדיוק מה שאני צריך. אני אברך, לומד ברוב היום, גם עוסק בכתיבת סתם, ואני ראיתי שהעיסוק עם Forever זאת ההזדמנות מבחינתי לתת את האפשרות להמשיך וללמוד, ובמספר שעות מצומצם יחסית לעסוק בפרנסה ולראות בזה ברכה. ולכן אני גם פונה לאחרים גם כן בכיוון הזה. אני בהקשר זה עלה בדעתי מה שכותב הרמב"ם בהלכות לימוד תורה. הרמב"ם מדבר שם על נושא של לימוד תורה וסדרי הלימוד, ותוך כדי הדברים הרמב"ם מביא שם דוגמה. והדוגמה של הרמב"ם זה לאדם שהוא בעל אומנות, והוא עוסק במלאכה 3 שעות ביום, ובתורה 9 שעות. זה ככה דוגמה שהרמב"ם ככה אומר ככה דרך אגב כזה. ואני שואל את עצמי, האם גם היום אפשר להקדיש את עיקר היום ללימוד, ולפרנס משפחה בכבוד על ידי עבודה של מספר שעות ביום. ואם זה אפשרי, זה כנראה רק על ידי פורבר. אוקיי, תודה רבה רוני. אתה יכול להגיד לנו רק במשפט אחד את ההתנסות שלך בפורבר? אתה סגרת לפני חודש דרגה שנקראת ראש צוות. אנה פניך מועדות? למנהל, זאת השם. תודה רבה. תודה רבה רוני. אוקיי. היות ואני רוצה להראות לכם מספר דברים, אני רק אחליף את הפורמט של המצגת, כי יש לי פה איזה בעיה טכנית. מה קורה פה? זה לא זז. אוקיי. שנייה. אבל בינתיים אני רוצה לדבר קצת על העקרונות שגדלנו עליהם. למעשה, במיוחד במדינת ישראל, אנחנו שומעים מההורים שלנו הרבה את תהיו חרוצים, תשיגו תואר, או תלכו ותלמדו בכולל, ויש איזה מסלול חיים מסוים, אבל בתכלס,
המסלול החיים השאיר את רוב האוכלוסייה בארץ וגם בעולם במצב של צריכים כל חודש עוד כסף. רוב האוכלוסייה דואגת למה יהיה עם השכלת הילדים, עם המשכנתה וכדומה. ומה שבעצם, האמת היא שאם אני מסתכלת היום גם כן על מה שקורה בארץ, אז חצי מהשכירים מרוויחים פחות מ-6,500 שקל בחודש. אני רוצה שכל אחד מכם ישאל את עצמו וייתן את הדעת על שאלה אחת מאוד פשוטה. אם אני שואלת אתכם כמה זמן אתם יכולים להתפרנס ללא עבודה, זה אומר שממחר בבוקר אתם לא קמים בבוקר ללכת לעבודה, אלא אתם רוצים להתפרנס בלי עבודה. כמה זמן אתם יכולים? אם התשובה שלכם היא פחות מ-30 שנה, אתם צריכים את העסק שלנו. אם אתם יכולים להתפרנס בלי עבודה, שנה, חצי שנה, שנתיים, 4, 10, 20, אתם צריכים את העסק שלנו. אבל אם אין לכם בעיות כאלה, אז אולי אתם צריכים את המוצרים. מי אנחנו? אנחנו בעצם אנשים מכל המגזרים, מכל האימהות, אבות לילדים קטנים, רווקים, פנסיונרים. התמונות שאתם רואים פה, רוני למשל, זה הבחור מצד ימין עם הטלית, והתמונות שאתם רואים פה זה תמונות של משווקים אמיתיים, שהם כולם בחרו, זה משווקים שלנו, כולם בחרו להתמקד ולמצוא את הפתרון. הראינו להם את הדרך איך הם יכולים להקים לעצמם ביטחון כלכלי, והם בחרו לבנות את העסק שלהם עם Forever, או את העתיד הכלכלי שלהם עם Forever. מה שאנחנו הולכים להראות לכם זה בעצם נוסחה בטוחה להקמת עסק ביתי ללא סיכון כספי, כשהמוטו הכי, או הפרמטר הכי חזק זה, איך אתם בעצם, במקום ללכת לעבודה, אתם משקיעים את שעות העבודה. ומי שלא יודע מה זה השקעה, השקעה זה משהו שמניב פירות. אני לא צריך לעבוד קשה, אני צריך לעשות משהו כדי להניב פירות. מי שיש לו למשל 2 מיליון שקל לקנות פנטהאוז, ולקבל הכנסה משכר דירה של 10,000 שקל, זה נקרא השקעה. ומי שאין לו, הקשיבו טוב למה שיש לנו לספר לכם. אנחנו עובדים עם חברה שנקראת Forever Living Product, בגלל ש-Forever Living היא חברה ערכית שיש בה פורמט אופטימלי ואיכויות ללא פשרות. אנחנו ב-Forever Impactים מכוונים מאוד להצלחה של המשווקים שלנו. Forever היא חברה כלל עולמית, שהיא קיימת בעולם כבר 36 שנה, במאי זה 35.5, זה אומר שעוד 3 חודשים זה יהיה 36. יש לה ניסיון רב והנהלה יציבה. כדי לסבר לכם את הגודל של החברה, אנחנו היקף מחירות של $3 מיליארד. זה משהו בקנה מידה ענק. מי שמכיר את איסקר הישראלית, שהיא נחשבת לענק בעולם, אז איסקר עושה $1 מיליארד, אנחנו עושים $3 מיליארד. אנחנו חברה שאנחנו מתמקדים בנושא של בריאות, תזונה ושיפור חייהם של אנשים מבחינה כלכלית ובריאותית, ויש לנו כבר היסטוריה עשירה של הצלחות בערך ב-150 מדינות. מי שהקים את החברה זה רקס מוהן המייסד, אז הבן אדם הזה שאתם רואים אותו בצד ימין למעלה, והאידיאולוגיה הניהולית שמלווה אותנו היא מאוד מעניינת, היא כל כך מרתקת עד כדי כך שברשתות תקשורת בעולם, אם זה ב-BBC ואם זה בפוקס ניוז ובעוד כל מיני רשתות, מראיינים את רקס מוהן בגלל האידיאולוגיה הניהולית שלנו. אחד הדברים שמלווים אותנו זה באמת הפצת הבשורות האלוברה בעולם, וייצור מוצרים איכותיים במחיר שווה לכל נפש. מה זה מחיר שווה לכל נפש? אם אני לוקחת לדוגמה את הדודורנט שלנו, שהוא מספיק לבן אדם אחד ל7 עד 10 חודשים, הוא בלי החומרים הבעייתיים, והוא עולה ללקוח רק 40 שקלים.
זה נחשב זול מאוד לדאודורנט איכותי ובריאותי שמספיק ל7 עד 10 חודשים. הדבר השני שמלווה אותנו זה בעצם אנחנו מאפשרים ללקוחות שלנו 100% אחריות על שביעות רצון. מה זאת אומרת? אין לנו לקוחות לא מרוצים, גם אין לנו משווקים לא מרוצים, אבל בעיקר אין לנו לקוחות לא מרוצים. למה? מכיוון שלקוח שקנה מאיזה משווק שלנו מוצר, ומסיבה כלשהו לא מרוצה ממנו, הוא יכול להחזיר את השפורפרת גם אם היא ריקה, ולקבל את כספו בחזרה. למה אנחנו עושים את זה? כי איכות המוצרים והאפקטיביות שלהם לא מוטלת בספק, ולכן אנחנו נותנים ללקוחות שלנו 100% אחריות על שביעות רצון. אין עוד חברה בישראל שמחזירה כסף על מוצר ריק במקרה של שביעות רצון. דבר נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, יושר ואמינות עומדים בראש סולם העדיפויות שלנו. אז כמו שאמרתי, יש לנו היסטוריה עשירה של הצלחות, אנחנו פועלים ב-150 מדינות בעולם, ויש לנו כבר למעלה מ-12 מיליון, אני צריכה לשנות את זה, אולי אני כבר אשנה את זה, למעלה מ-12 מיליון מפיצים בעולם. אני אקרא כדי לתת לכם קצת תמונה מה זה באמת Forever, אז בואו אני אראה לכם על קצה המזלג, איך נראה בעצם, חכו שנייה, כנס באירופה שיש שם רק משווקים ורק מאירופה. דגל ישראל זה משווקת שלנו, נחמה מאיר. זה רק אירופה. זאת סוניה. מרכז סוניה. אוקיי. אז כמו שאתם מבינים, את זה אי אפשר לזייף, זה אמיתי לחלוטין. ומה שעושה בעצם את ההצלחה שלנו, למה זה לא זז? אוקיי. מה שעושה את ההצלחה שלנו, זה בעצם תמהיל מוצרים מעולים, שמבטיחים ומקיימים, שוק הולך ומתרחב שאינו נגמר, לקוחות נאמנים וממליצים, ותרבות ארגונית פורצת דרך. תחומי הייצור. Forever היא המגדלת והיצרנית הגדולה ביותר בעולם של אלוברה, יש לנו טכנולוגיה בלעדית. אנחנו החברה הגדולה ביותר לגידול וייצור ושיווק מוצרי מכוורת אורגניים, ותוספי תזונה ייחודיים. לפני שאני אספר לכם על המוצרים שלנו ומה אנחנו עושים, אני הייתי רוצה לשתף אתכם קצת בהצלחות שלנו, כדי לתת לכם, האורחים, קצת מושג, לשמוע גם משווקים שהם חדשים, ואיך הם מתמודדים, ואני פותחת למוריה ברונר, ערב טוב, פתחתי לך את המיקרופון. מוריה? היי. היי מוריה, מה שלומך? כן. בואי תספרי לנו, מתי הצטרפת? מאיפה את? אני מירושלים, הצטרפתי ל-Forever לפני 4 חודשים. כן. מה המקצוע שלך? זהו, אני בעזרת השם. עקרת בית במשרה מלאה. כמה ילדים יש לך? ועכשיו ב-Forever. יפה, כמה ילדים יש לך? כמה ילדים יש לי? 2. יפה. 2. יפה. כמה שעות בשבוע את עובדת בממוצע? קרוב בין 15 ל-20 שעות, קרוב ל-20 יותר. יפה. כמה חסר לך לסגור דרגת ראש צוות? 2.5 cc. סבבה, הללויה. תודה מוריה. אוקיי,
אנחנו נשלב היום מדי פעם כמה משווקים, כדי שאתם האורחים תראו שזה אפשרי, וכמו שאמרת, אנחנו מגדלים והיצרנים הגדולים ביותר בעולם של אלוברה, יש לנו טכנולוגיה בלעדית, אבל יש לנו גם מוצרי מכוורת אורגני ותוספי תזונה ייחודיים שמוגנים בפטנטים. תמיד כשאני מגיעה לתחום של האלוברה ואני שואלת אנשים, למי יש אלוברה בבית, רוב האנשים יודעים מה זה, או חושבים שהם יודעים מה זה, וכשאני שואלת אותם מה הצבע האלוברה שיש לכם בבית, רוב האנשים אומרים ירוק, יש כאלה שגם אמרו לי צהוב. אז יש לי חדשות בשבילכם, ג'ל האלוברה הוא שקוף לחלוטין, הירוק הוא צבע מאכל, ובואו נדבר קצת מה זה אלוברה. כשאני אספר לכם קצת על המוצרים, ובדרך כלל כשאני מדברת על המוצרים ואנשים מתחילים לשאול אותי ולהתווכח איתי איך זה יכול להיות שהמוצרים כל כך טובים, אני מפנה אותם לשתי כתובות להתווכח. אני לא יכולה להתווכח. הכתובת הראשונה שאפשר להתווכח למה האלוברה טובה, זה בורא עולם. לא אנחנו המצאנו את האלוברה, בורא עולם, תתווכחו איתו. הכתובת השנייה היא כל מיני מדענים ואנשי רפואה. נכון להיום כל אוניברסיטה ובית חולים שמכבד את עצמו בעולם עושה מחקרים על אלוברה, יש אלפי מחקרים, ואני כל עוד אין לי ידע במחקרים, או כשעומד לידי אדם שיש לו ידע מוכח במחקרים, אי אפשר להתווכח איתו. ומה שיודעים היום על אלוברה, שיש בעולם כ-300 זנים של צמחים שנקראים אלו, רק אחד הוא ורה, ורה בלטינית זה אמיתי, ולזן הזה קוראים אלו ברבדנסיס מילר. למה קוראים לו אמיתי? כי בבדיקות מעבדתיות שנעשה לג'ל האלוברה, יודעים שיש בו 200 רכיבים, שהרכיבים שבו הם מאוד מאוד חיוניים, ומתאימים לגוף האדם בשימוש פנימי. עוד יודעים שהוא סנרגטי לחלוטין. מה זה אומר? הוא מתמזג עם הגוף כיחידה אחת, הגוף לא זורק אותו החוצה, הוא מקבל אותו כיחידה אחת. עוד אנחנו יודעים שיש בו, אם תסתכלו על הפסקה הראשונה, שיש בה את הריבועים הכחולים בצד ימין, אז יודעים שיש בזה 12 סוגים שונים של ויטמינים, כולל ויטמין B12 וכדומה. בעצם כל הפסקה הראשונה אומרת, זה המולטי ויטמין האופטימלי שהגוף שלכם יכול לקבל. האופטימלי. כל שאר המולטי ויטמינים עשויה להיות להם בעיה של ספיגה. זה סנרגטי לחלוטין לגוף. אם תסתכלו בפסקה השנייה, שיש בה את הריבועים האדומים, אז זה מדבר בעד עצמו וכולכם יודעים לקרוא. מה שחשוב לי שתזכרו, שהאלוברה מסוגלת לחדור את כל שכבות האור עד לרמת התא ולשקם אותו מבפנים. דבר שני, היא יכולה לשמש נשא של חומרים אחרים, זאת אומרת שאם אני רוצה לתת לגוף שלי ברזל ולגוף יש בעיה של ספיגה, יחד עם האלוברה הספיגה היא אופטימלית ביותר. דבר שלישי, הוא מחזק, הוא מנקה את מערכת העיכול, והוא מחזק את המערכת החיסונית ומעצב את המערכות בגוף. אבל יודעים עוד כמה דברים. נכון להיום כבר יש לנו, וגם להרבה מאוד אנשי מקצוע, המון ניסיון, וגם יש הרבה מחקרים שהאלוברה מסוגלת לעזור בהרבה מאוד מקומות שהרפואה לא מצליחה לעזור להם. אם זה עייפות כרונית, אלרגיות שונות, אסמה, כוויות חום, קור, המוטיזם, יש לנו כל כך הרבה משווקים שהצטרפו אלינו, כי האלוברה והמשקאות שלנו הצילו להם בעיה כלשהי, ולכן הרבה פעמים כשאני מדברת על אנשים, במיוחד עם אנשים שאין להם ניסיון, ורוב המשווקים באמת אין להם ניסיון בשיווק ומחירות, אף אחד חוץ ממני לא בא מהרקע, אז אני מסבירה, אני שמה את הדגש שזה הרבה פעמים, מעבר לזה שזה פרנסה, זה שליחות, זה מצווה. אנחנו לא פעם מצליחים להציל הרבה מאוד ילדים ומבוגרים מכל מיני בעיות שהרפואה לא יכולה לעזור להם. אוקיי, אז מי שרואה, אם אתם רואים את הג'ל השקוף בצד שמאל, הוא שקוף לגמרי, רק העלה הוא ירוק. רוב הציבור לא יודע
שברגע שאנחנו חותכים את העלה וחושפים את הג'ל לאוויר, 4 שעות הוא מתחמצן ומאבד את כל הפעילות הטובה הזאת שאמרנו שהוא עושה, הכל נעלם. הוא הופך להיות ג'ל עקר. בדיוק כמו תפוז. אם אני לוקחת תפוז, חותכת אותו, ואני סוחטת ושותה באותו רגע, אני מקבלת את כל הוויטמינים. אבל אם אני משאירה אותו, הוא הופך להיות תוסס, והוא הופך להיות לא שווה כלום. למה אני מדברת כל כך הרבה? מה שעושות מרבית החברות, ובעצם הפתרון הזול ביותר, זה הם לוקחים את העלה איכשהו בשלמותו, מייבשים אותו, טוחנים אותו להפקה. בזמן הייבוש נעלמים כל הרכיבים הפעילים. אחר כך הם לוקחים מים וגליצרין, מערבבים זה נהיה ג'ל, שמים אבקת אלוברה, שהיא לא פעילה, צבע מאכל ירוק, ומדביקים תמונה של אלוברה. וכשאנחנו הולכים לחנויות וקונים את זה, חושבים שזה אמיתי. בתכלס, מותר להם למה לעשות את זה. יש בעולם חוק יצרן שאומר, מותר למתג את המוצר גם על ידי אחד מהרכיבים, גם אם הוא שולי. זה בעצם אולי מסביר לכם למה כשאתם הולכים לחנות או לסופרים ואתם קונים מיץ תפוזים של פריגת או של פרימור וכתוב מיץ טבעי, בתכלס זה מיץ כמו ששחטתם באותו רגע? לא. אבל מותר להם לכתוב אורגני, טבעי, 100% טבעי. בתכלס זה לא באותו רגע, לא באמת מכיל את כל הרכיבים שלו. אני לפני כמה חודשים, לפני שנתיים בעצם, נכנסתי לסופר פארם וראיתי שיש איזו חברה שעשתה אגיסטן אלוברה, אגיס. יש אגיסטן רגיל ויש אגיסטן אלוברה. אגיסטן אלוברה עולה 3 שקלים יותר מאגיסטן רגיל, בערך 20% יותר. עכשיו, מי שקונה את זה, חושב שהוא קונה אגיסטן עם אלוברה. לא יכולתי להתאפק, הסתכלתי בדופן, אני כבר יודעת לקרוא אריזות, הסתכלתי בדופן הקופסה, מה כתוב בדופן הקופסה? מרכיבים לא פעילים, אלוברה פאודר. בתכלס אנשים משלמים 3-4 שקלים יותר על אלוברה ללא אלוברה. לפני כ-37 שנה, רוקח בשם ביל קוץ ועוד 2 רופאים, הצליחו למצוא פטנט שמצליח לעכב את ההתחמצנות של ג'ל האלוברה ל4 שנים מיום הייצור. חלק מהפטנט נמצא ברשם הפטנטים האמריקאי, וחלק מהפטנטים חסוי. על הבסיס הזה קמה Forever. זה אומר שנכון להיום, במשך כל השנים ש-Forever פעילה, הרבה מאוד חברות ניסו למצוא פטנט שמצליח לעכב את ההתחמצנות של הג'ל, ללא הצלחה. Forever היא היחידה בעולם. אז מה מבדל אותנו מאחרים? אין לנו מתחרים, יש הרבה מאוד חברות של אלוברה, יש חברות של אלוברה אורגנית, יש חברות של אלוברה טהורה, יש חברות של 100% אלוברה, יש הרבה חברות. אלוברה פעילה, Forever היא היחידה בעולם. ג'ל ממרכז העלה, כי זה החלק שחשוב לנו, העלה עצמו לא טוב לנו. הבסיס העיקרי למוצרים שלנו זה אלוברה, יש לנו מוצרים החל מ-40% אלוברה ועד ל-99.8% אלוברה, בשימוש אנשי מקצוע. נכון להיום, כמעט כל בית חולים שיש לו מחלקת יולדות פעילה, מכיר את אחד המוצרים שלנו, כמעט כל הדולות הן משווקות שלנו, 2 בתי ספר הכי גדולים בארץ לדולות הם משווקים שלנו, יש בתי חולים שאומרים לנשים לבוא בתיק לידה עם אחד המוצרים שלנו, יש בשניידר, בחדר מיון, רופא בשם שטרנברג ולדימיר, שאומר להורים שבאים עם פציעות לגשת למשווקים שלנו כי המוצרים יכולים לעזור, ויש כבר, יש מנתח בקפלן שאומר לאנשים שאם הם לא ישתמשו במוצרים שלנו ייאלץ לקטוע להם את הרגל, וכן הלאה וכן הלאה. אז חשוב מאוד לציין שאנחנו בעצם החברה היחידה שהמוצרים שלנו זה לא תרופות, זה קרמים ותוספי מזון, ועם כל זאת, בתחום הרפואה הקונבנציונלית, מי שמכיר אותנו משתמש, יש לנו רישיונות של משרד הבריאות בארץ ובעוד 149 מדינות,
ותקני איכות בינלאומיים שמדברים על טיב, איכות, לא נוסע על בעלי חיים, דברים ברמה מאוד גבוהה של איכות. אני יכולה להגיד לכם, אם אתם רואים בצד שמאל למעלה כתוב BB Business Review, זה בעצם חברה אמריקאית, אולי אני אזיז את זה כדי שתבינו, זה חברה אמריקאית שהיא בודקת אמינות של חברות בקנדה ובארצות הברית. אתם רואים ש-Forever Living, אם אתם רואים פה עכשיו Forever Living, אנחנו קיבלנו למטה את הציון שנקרא A+. זאת אומרת שזה הציון הכי גבוה שחברה יכולה לקבל על אמינות בחברת BB Business Review. אבל אומרים, טוב, מראה עיניים עם משמע אוזניים, ועם תוצאות אי אפשר להתווכח. אני יודעת שחלק מהמסכים פה יהיו קשים לאנשים שלא מכירים את זה. וכשאנשים שואלים אותי למה אני שמתי את המסכים הבאים בתור, אז אני תמיד עונה, הדרך הטובה ביותר להראות לאנשים שלא מכירים אותנו, עד כמה העבודה שלנו היא גם שליחות וגם מצווה, ולא רק פרנסה, זה להראות את התוצאות הכי קיצוניות. אז כמו שאתם רואים פה, שיניים בצד שמאל זה לפני שימוש במשחת שיניים שלנו, ואחרי שימוש במשחת שיניים שלנו, המשחה החזירה לשיניים את הצבע הטבעי. פה אתם רואים אישה עם כתמי גיל, לפני שימוש במוצרים שלנו, ואחרי שימוש במוצרים שלנו. כוויות בידיים לפני ואחרי. הילד הזה שאתם רואים, עם אחוז הכוויות הגדולות שלו, שנייה, רק אני אבוא אותו לקדימה. אוקיי. היה צריך להישאר לו צלקת מאוד מאוד גדולה מהכוויות בפנים. אין לו זכר של צלקת, זה ילד מלוס אנג'לס, ואימא שלו בעקבות זה הפכה להיות משווקת שלנו. נשים עם כוויות בפנים ולפני ואחרי, האישה הזאת, יש לה 60% כוויות בפנים, היא הייתה אמורה להיות עם פנים מצולקות, אין לה זכר של כוויות בפנים, היא הפכה להיות משווקת שלנו, יש עדויות איתה ביוטיוב, אני צריכה למצוא את העדות הזאת ולאותה, אני כבר ראיתי אותה פעם אחת. מסך הבא הוא קשה. רגל של אדם שבמצב הזה הרופאים היו קורטים לו אותה. שנה אנחנו הצלחנו להציל אותו. פטרת באצבע, פסוריאזיס זה סכלה על הסימפטומים, אקנה לפני ואחרי, פצע לחץ, ככה נראה פה, הריבוע הראשון בצד ימין, החלק הזה, ככה נראתה הרגל, כשהרופאים מנסים לשפר ב3 שבועות ללא הצלחה בבית חולים וולפסון, זה אימא של משווקת שלנו, זכרונה לברכה, וככה זה נראה 2.5 שבועות אחרי שאנחנו טיפלנו, אחרי שמרה טיפלה לאימא שלה ברגל. רק שתבינו, אנשים מתים מפצעי לחץ, ולרפואה אין פתרון. קיב של חולה סכרת, ככה זה נראה לפני שימוש במוצרים שלנו, וככה זה נראה אחרי שימוש במוצרים שלנו בכמה ימים. היד של הבן של רוני עם היבלות אווירליות, ואחרי 2 שבועות במקום שהרופא ישרוף, ועוד אחת כזאת, ועוד אחד פצע שהרופאים לא הצליחו לסגור, וכדומה, ואנחנו ב-45 יום סגרנו. זה רופא שיניים שמדבר על המוצרים שלנו. בית חולים הלל יפה בחדרה, מחלקה כירורגית פלסטיק, מרכז כוויות באריזונה, ילד שהצלנו אותו מבעיות רפואיות וכדומה. אוקיי. יש לנו בארץ כ-70 מוצרים. המוצרים שלנו מחולקים לכמה חטיבות. משקאות אלוברה, משקאות אנרגיה, תוספי תזונה ייחודיים,
מוצרי מחברת אורגניים, טיפוח אישי, בריאות העור וקוסמטיקה. אנחנו גם משווקים מוצרים של כיף, לא רק מוצרים של בריאות. טוב, מוצר הדגל שלנו זה ג'ל האלוברה לשתייה, זה בקבוק הצהוב עם הראש החום. מה הוא עושה? מייצב ומאזן את מערכות הגוף ומנקה את מערכת העיכול. כתוצאה מזה, 80% מהמחלות שלנו באות ממערכת עיכול, אבל כתוצאה מזה יש לנו כל מיני בעיות. ברגע שאנחנו מנקים את מערכת העיכול, אז הכל הספיגה של המזון טובה יותר, הכל עובד הרבה יותר טוב, ובעצם כמו שאמרתי זה המולטי ויטמין הטוב ביותר. אנחנו נותנים אותו לאנשים בתחום של מהסיבה של הרפואה המונעת, לנקות את מערכת העיכול ולשמור על הבריאות, ובאמת אנחנו רואים, יש עכשיו וירוסים מאוד גדולים, ובאמת אנחנו רואים אנשים ששותים את זה, גם אם הם חולים, אז הם קמים הרבה יותר מהר, ברוב המקרים הם לא חולים. מוריה, אני פותחת לך עוד פעם את המיקרופון, את רוצה לספר את המקרה שלך עם השפעת? מוריה? כן. כן, את שומעת? כן, שומעים אותך. זמירה? כן, שומעים אותך. כן, אני מספרת. חליתי לפני כמה שבועות בשפעת שבחיים לא זכרתי מימי, כזה שפעת, ודיברתי איתך ואמרת לי לשתות את הג'ל אלוברה ועוד שתי מוצרים, אחד ויטמין C והשני זה ביפרופוליס. בלילה לקחתי את זה, למחרת בבוקר קמתי קצת יותר טוב, אבל עדיין ממש מותשת ולא יכלתי לזוז כל כך. זהו, אמרתי לקחת את זה 4 פעמים ביום. כבר בצהריים הרגשתי פשוט אחרת, כאילו לא זכרתי שהייתי חולה. זהו, למחרת בבוקר קמתי כאילו לא קרה כלום. תודה מותק, תודה. אוקיי. אז באמת אנחנו נותנים את זה לאנשים גם כדי לעזור להם להחלים, אבל גם בעיקר בתחום הרפואה המונעת, אבל אנחנו עושים איתו עוד הרבה שימושים במקומות שהרפואה לא מצליחה, למשל חולי סכרת. אנחנו לא מרפאים אותם, אבל יש לנו כל כך הרבה לקוחות שהיו על 5 כדורים ועל 6 כדורים, לי באופן אישי יש איזה 3 לקוחות שהיו על 5 כדורים והרופא הוריד להם את זה ל1, חולי אסמה, אנחנו לא מרפאים להם את האסמה, אבל בשימוש ממושך ההתקפים הולכים ומתרחקים עד שאצל אחדים זה נעלם, גם אצל ילדים, הרפסים שחוזרים ונשנים, אז יש לי לא מעט אנשים שזה פשוט נעלם, אלרגיות שונות, דלקות שונות במערכת העיכול, לחץ דם, עצוריות, שלשולים, מחלת הנשיקה, כל מיני בעיות מעיים שונות, עוד הרבה מאוד דברים, זה אין סוף, אנחנו יכולים לדבר על זה אולי 2 וזה לא ייגמר. יש את זה בטעם טבעי, זה הבקבוק הצהוב עם הראש החום, יש את זה בטעם אפרסקים, זה למי שאוהב מתוק, הילדים מאוד אוהבים את זה, זה הבקבוק הלבן עם הראש הכתום, והבקבוק למטה זה אותו דבר בתוספת חמוציות, למי שיש בעיות בכבד כליות ודרכי השתן. חשוב לי להגיד שמתוך הליטר שיש בכל בקבוק, 963 מיליליטר זה מיץ אלוברה פעיל ומיוצב. אני יכולה לספר לכם שעל המקרים החמוציות, יש לי אחד משווקת שהיא קרובת משפחה, חלקכם מכירים את מעיין, שהצטרפה בזכות זה, ויש גם, לי באופן אישי, יש לקוחה שיש לה בית ספר לשחייה בראשון לציון, ומהשהייה במים היה לה הרבה בעיות בדרכי השתן, זה המוצר שהצליח להוציא אותה מזה. פרידום, משקה רביעי, זה בדיוק כמו 3 המשקאות האלה, בתוספת חומרים שטובים לסחוסים ולמפרקים, וכשמו כן הוא מחזיר לגוף את חופש התנועה. ואולי אני אספר לכם על קצה המזלג, לי הייתה תאונת דרכים לפני 14 שנה, תאונה השאירה אותי עם 4 פריצות דיסק בצוואר ו1 בגב התחתון, הרפואה לא הצליחה לעזור לי,
במשך 6 שנים הוצאתי המון כסף על כל מיני מרפאים למיניהם שלא הצליחו לעזור לי, ללא הצלחה. הלך לי על רפואה אלטרנטיבית בערך 1,000-1,500 שקל בחודש, לכל מיני כירופרקטיקה ופיזיותרפיה פרטית והכל. וכשהגעתי למומחים של ועדה רפואית ולדוקטור נחשון קנולר, אמרו לי שאי אפשר לנתח אותי כי 4 פריצות דיסק בצוואר זה בעיה, ושלחו אותי לחיות עם גיהנום. אני תפקדתי בערך שעה וחצי ביום, עד שמישהו הכיר לי את הפרידום. עברו מאז 9 שנים, אין לי כאבים של פריצת דיסק, יש לי חופש תנועה מדהים, והפרידום מאז הצליח לעזור להרבה מאוד אנשים שאני מכירה, וגם לאנשים שאני לא מכירה. הוא טוב לכל מה שאמרתי על האלוברה, אבל גם למקרים של בעיות של שחיקת מפרקים וסחוסים, הוא לא מחזיר את הדיסקים למקום, אבל הוא יוצר נוזל סיכוך חלופי. ולכן אנשים שיש להם דלקת פרקים, אנשים שיש להם בריחת צידן, אנשים שיש להם פריצות דיסק, אנשים שיש להם בעיות בכתפיים, בעיות בברכיים, זה המשקה שיכול להחזיר להם את איכות החיים. מוצר הבא שאני אדבר איתו על 2 שניות, אני אתן לכם כמה שניות לקרוא. אוקיי, שכחתי להוסיף פה שהוא מעולה לבעיות של גדילה, יש בו את ההורמון הגדילה מה שנקרא. RG זה בעצם, RG פלוס שלנו, הוא מוצר שפותח בפוראבר על סמך ידע של דוקטור פריד מורד. דוקטור פריד מורד על הידע הזה קיבל פרס נובל לרפואה. אז RG טוב להרבה מאוד אנשים. דוקטור שכטר, שהוא הקרדיולוג הראשי של תל השומר, אומר לאנשים לקחת ארגנין כדי לשמור על הלב, אבל הוא טוב לכל מי שרוצה לשמור על עצמו, וגם לאנשים שיש להם, לאנשים שיש להם בעיות של גדילה, ופיברומיאלגיה ובעיות לב, ובכלל מי שרוצה לשמור על אנרגיה. משחת השיניים שלנו היא טובה לכל הבעיות בחלל הפה. אנשים שמשתמשים במשחה אז אין להם דימומים בחניכיים, היא יוצרת דלקות. יש הרבה אנשים שניצלו מניתוחי חניכיים, היא מספיקה לבן אדם אחד ל3 עד 4 חודשים, היא מחזירה את השיניים לצבע הטבעי. הזמן שהולכים לשיננית הולך ומתרחק, כמעט ואין בעיות של פלק, ואין אפטות בפה, ומי שמשתמש בזה אחרי 2 שבועות שהוא קם מרגיש שאין ריח פה בבוקר. אוקיי, ג'ל אלוברה עם MSM, טוב לכל הכאבים מתחת לאור. אלואית, טוב לעיסוי והקלה השרירים. אלו פרופוליס, נחשב לרוסרו שלנו. תחורים, אלו פירסט, עזרה ראשונה, לידה, תפרים, גם קיסרי, עוד הרבה מאוד מקרים. אלו ליפס, בית המרקחת הקטן ביותר בעולם. יש לנו המון מוצרים, אנחנו לא יכולים להיכנס אליהם היום, זה הרבה לדבר. מוצרי קוסמטיקה איכותית, אין אישה אחת שמשתמשת במוצרים שלנו ולא שואלים אותה מה עשית בפנים, מה עשית בפנים, רואים תוצאות. אוקיי, חשוב לדעת, המוצרים של פוראבר מסוגלים לעשות יותר ממה שמותר לנו להבטיח. למרות האיכות הגבוהה, המחירים שווים לכל נפש. המוצרים אינם נמכרים בחנויות, אפשר לקנות אותם אך ורק אצל משווקים מורשים. וכמו שאמרתי, אין לנו לקוחות לא מרוצים, ובואו נבדוק אם יש פה משווקת שכבר יצא לה להחזיר מוצר. בואי נראה. צופיה בן ארוש, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? יצא לך כבר להחזיר מוצר ריק לחברה ולקבל מוצר חדש?
יש לי כמה מוצרים שאת האמת עוד לא הבאתי להם אותם, אבל הם באמת אמרו שהם יחזירו, אבל יצא לי מקרה אחר, שקיבלתי מוצר ובאמת חשבנו שאולי הוא קצת פתוח, התקשרתי להם וישר אמרו לי, טוב, אני שולחת לחדש, בהזדמנות תחזירי לי. אז ככה אותי זה הרגיע לגבי ההחזרים, אמרתי, אם בכזאת קלות היא כבר שלחה לי חדש, אני באמת רגועה. יופי. אבל אנחנו גם יודעים שאת הולכת, כמה זמן את בפוראבר? 4 חודשים. כמה מוצרים מכרת בחודש הראשון, את זוכרת? כי סיימתי כמעט את כל הארגז הראשון. ובחודש השני? יותר מארגז וחצי לדעתי. כאילו 3,000 שקל. כן. יופי. מתי את סוגרת ראש צוות? אני מקווה שסוף השבוע הזה, שזה אומר סוף חודש, כן. כל הכבוד. מאיפה את? אני מהדרום, יישוב בשם חיריים. יישוב חדש. אימא'לה. ל3 בנים. יופי. כמה שעות בשבוע את עובדת בפוראבר? נראה לי 10 שעות. כאילו כשיש לי זמן אני עובדת, בוא נגיד ככה, אני לא מרגישה שזה מעמיס עליי דווקא, אבל כשיש לי זמן פנוי זה מה שאני עושה, נגיד ככה. אוקיי, טוב, 100%. את צריכה תוכנית עבודה, אבל זה אחר כך. אוקיי, תודה. אוקיי, הלאה. אז למה אני מדברת כל כך הרבה, ומה תוכנית השיווק שלנו אומרת? אוקיי? אם אנחנו מסתכלים בעסק רגיל, בשיווק מסורתי, יש יצרן, יש לקוחות, כל האנשים האלה בדרך גוזרים קופון. הפרסום לבד עולה בערך 40%. בפוראבר, חשוב לי רק שתבינו, שמה שאתם קונים בחנויות ב-10 שקל, ב-100 שקל, סליחה, עולה לייצר 10 שקל. פוראבר הייצור עולה קצת יותר, כי אנחנו מדברים על איכות, ועד שזה מגיע ללקוחות, אנחנו עושים את כל העבודה, אנחנו המפיצים עושים את כל העבודה. אז במקום שיעלה לנו לייצר 10 שקל, עולה 14-15, כדי שהלקוחות גם יקבלו את המוצרים במחיר מוזל, אנחנו המפיצים עושים את כל העבודה, ולכן זה שיווק ישיר. אנחנו עובדים במודל שנקרא Team Marketing. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו עובדים בשיווק בקבוצה, ונא לא להתבלבל עם כל ההונאות של הפירמידה שיש בשוק, זה אפילו לא דומה. מה זה אומר? אתיקה גבוהה, מוצרים נדרשים. לא תשמעו משווק של פוראבר, מספר לכם סיפורים אחרים על מוצרים, או סיפורים אחרים על העסק. הכל גלוי, הכל שקוף. אין לנו מתחרים. כל המבנה התמלוגים שלנו בנוי באופן כזה, שמי שהזמין אתכם לפה יצליח, רק אם הוא יעזור לכם להרוויח כמה שיותר כסף. אם הוא לא יעזור לכם להרוויח כמה שיותר כסף, הוא לא יצליח. והוא גם לא ירוויח. לכולנו יש לקוחות משתמשים. הכסף שמסתובב במערכת זה לא כסף של המשווקים, לכולנו יש לקוחות שרוצים את המוצרים. והכנסה שווה בכל הרמות. אני יכולה לספר לכם שגם אני וגם המנהלת השנייה שנמצאת פה, הדס, עוד מעט אני אתן לה לדבר, תתכונני, אנחנו בדרגה יותר גבוהה ממי שהביא אותנו, ואנחנו גם מרוויחות יותר. היעדר סיכון כספי ללקוחות ולמפיצים, מה זה אומר? הלקוחות כבר הבנתם, משווקים שלנו אין להם שום אפשרות להפסיד כסף. ואני אסביר לכם את זה אחר כך בהמשך. אוקיי. הדבר הכי משמעותי בפוראבר זה היכולת שלכם למנף ולשכפל את שעות העבודה שלכם. ואולי עכשיו אני אפתח, הדס עוזרת, תעשי שם שקט בחדר, אני הולכת לפתוח לך את המיקרופון. נו, מה קורה? משום מה אני לא מצליחה, לא יודעת למה. יו.
אוקיי, אני לא מצליחה לשחרר לך את המיקרופון משום מה, אז אין לי מושג למה. אז אנחנו נמשיך בכל זאת. טוב, אולי אנחנו ננסה בדרך אחרת. שנייה. הלו. הדס, כן. אנחנו לא מצליחים לפתוח לך את המיקרופון, אז אנחנו נשאל אותך את השאלות ככה. כמה אנשים אתם שם? 15 בערך. יופי. כמה אנשים כבר יש לך בקבוצה? יש לך מושג? 1,000 פלוס בערך. 1,000 פלוס. בהערכה גסה, אני לא מבינה בעסקים, אם את מעטת תקני אותי. אוקיי, אין לך 1,000, אבל נניח. יש לך בסביבות 400-500. אוקיי. בואי תספרי לנו על קצה המזלג, ב3 משפטים, לא בהרבה. כמה שעות בשבוע את עובדת? אני עובדת ראשון ערב, שני בוקר ורביעי בוקר. אוקיי. וכמה ילדים יש לך? 7. הבנתי. ומאיפה את? איפה? אני מירושלים. יופי. תגידי לי, מתי עברת את 5 ספרות בהכנסה שלך? אחרי כמה חודשים? אחרי כמה זמן? את 5 ספרות עברתי אחרי חצי שנה של עבודה בערך, 8 חודשים. כשהגעת למנהל, זה לקח לך 8 חודשים? חצי שנה לקח לי להגיע למנהל, אחרי עוד חודש הגעתי בערך ל10. יופי. את עוברת היום בכמה עשרות אלפי שקלים את 5 ספרות? כן. יופי. ואיך זה שאת מקבלת כל כך הרבה כסף? בסייעתא דשמיא, השם עזר לנו, ועשינו את ההשתדלות, והשם שלך ברכה. אבל הוא שלח ברכה רק אם את עובדת, אם את לא עובדת הוא לא שולח ברכה. נכון, נכון מאוד. אוקיי. מה את יכולה להגיד שפוראבר עשתה לחיים שלך? מה בעלך עושה? בעלי לומד תורה כל היום, ברוך השם. אוקיי. זו הייתה השאיפה שלנו והחלום שלנו שהתגשם. אוקיי. אפשר לומר שעזרנו לעוד הרבה אנשים בקבוצה להגשים את החלום הזה. אוקיי. איך את יכולה בקצה המזלג להגיד איך פוראבר שינתה לך את החיים? איך לא? אני מחפשת פינה שלו, זה פשוט חיים אחרים. זה אי אפשר להשוות בין החיים לפני פוראבר ואחרי. איזה דירה הייתה לך? כששואלים אותי מי הרופא משפחה שלי, אני לא יודעת להגיד את השם שלו. גם לא מי זה הרופא ילדים, פשוט שיש משהו חריג, הולכים למשפחה באזור, הכי קרוב. אוקיי. ברוך השם המוצאים עונים לנו על רוב הדברים, אנחנו מטפלים בבית הזה. כן. את יכולה לספר לנו על הדירה שלך? כן, גרתי לפני כן בשיכונים בשמואל הנביא בירושלים. היום אני גרה בשכונה יוקרתית במרכז במוסררה, שכונת מרשה, ליד העירייה. איזה אוטו יש לך היום? שלנו, ברוך השם. איזה אוטו יש לך היום? יש לנו מזדה 5. מה היה לך קודם? התחלתי רכב ממש קטן. קיבלנו תמריץ רכב לפני 3 שנים, החלטנו את הרכב לרכב יותר נורמלי, ואחר כך החלטנו את זה רכב עוד יותר גדול. בקיצור, מה יש לך להגיד לפני שאני מורידה אותך מהקו במשפט אחד? תעזרו לאחרים כמה שאתם יכולים. תחשבו טוב טוב, כל אחד בקבוצה שלכם לאן רוצה להגיע, תעזרו לו להגיע לשם, ובלי לרצות ובלי לחשוב על זה בכלל, תמצאו את עצמכם הרבה יותר למעלה. ומה את יכולה להגיד לאורחים שלנו ושלך? אני יכולה להגיד לכם שזה המקום הכי טוב בעולם, ומקודם, שעלינו לפעמנו את זה כאן בקבוצה, שלא משנה איך הגעתם לכאן, אבל זה משנה שהגעתם לכאן, כי משהו טוב בטוח תקבלו מכאן. או משהו בריא למשפחה שלכם, או
שתעזרו למישהו מהמשפחה לפתור איזושהי בעיית בריאות, או שתיכנסו איזושהי הכנסה ממוצעת, או שתצליחו הרבה מעבר לזה. רק טוב יכול לצאת מכאן, אי אפשר להפסיד כאן, ושותפת חבל על הזמן, ונורא כיף לעבוד כאן. אוקיי, נחמי נמצאת שם? נחמי נמצאת כאן, כן. נחמי, אני רוצה לשמוע אותה, שתבוא לטלפון. מה העניינים? יופי נחמי, תגידי לי איפה את והראש צוות שלך? אני בדרך כלל מנהל, אני קצת עכשיו בהפוגה, מתחילה להגיד לזאת השם כרגע. יופי, נחמי, רציתי לשאול אותך, מתי הצטרפת לפוראבר? לפני שנה. ואיפה, ישנת שנה שלמה או מה? סגרתי את הראש צוות שבועיים או 3, לא זוכרת, לפני הלידה. והלכת לרגל. זהו, ואז היה לי חופשת לידה, ואז הדסה אוכלה אותי. חזרנו לעבוד ובאת השם, עכשיו מנהל. יופי. כמה מכרת בחודש האחרון מוצרים? מה נשאר? כמה מכרת בחודש האחרון מוצרים? החודש הזה כמעט 3 סופי. שזה בערך 1,300 כפול 3. כן. יופי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. ביי. אוקיי, אז זה בשביל האורחים שתראו שזה אפשרי. עכשיו, למה אני ביקשתי מהדס לעלות לקו? כדי שתבינו שברגע שאנחנו עוזרים לאנשים ומלמדים אותם איך אפשר להרוויח כסף עם פוראבר, האנשים שאנחנו מביאים, פוראבר מתגמלת אותנו באופן כזה שאנחנו מקבלים תמלוגים. אנחנו ממשיכים לעבוד את אותם 10-15 שעות בפוראבר, אבל ההכנסה שלנו יכולה להגיע ל-20, 30 ו-40 אלף שקל ומעלה בחודש. זה לא נהיה ביום אחד, זה תהליך הדרגתי, זה לא תוכנית להתעשרות מהירה, זה תוכנית עבודה שמקדמת אתכם, אבל כמו שאתם מבינים, היא ממנפת את שעות העבודה שלכם למספר המשווקים שאתם מפעילים, או אנחנו מלמדים אתכם להפעיל, ואז יש לכם הכנסה מתמלוגים כל הזמן. משרה מלאה או חלקית, כמו שאתם שומעים, רוב האנשים עובדים משרה חלקית. שעות גמישות, אתם עושים את זה מתי שאתם רוצים. תוכנית הדרכה ותמיכה מלאה, תכנון יעדים אישי. תמריצים, הכי חשוב זה שאתם לא לבד. כל מי שהביא אתכם, וכל מי שנמצא פה תמיד ישמח לעזור לכם וללמד אתכם איך לגדל את העסק שלכם. המפיצים שלנו, כמו שאתם רואים מכל שכבות הציבור, אין צורך בניסיון קודם. הכל כתוב, הכל מאורגן, אתם מתחילים ללמוד ומקבלים את כל המידע. יש פה עובדים סוציאליים, מורים, עורכי דין, רופאים, נשות אברכים, מה שאתם רוצים. כולם בחרו להתמקד בראש פתוח, גישה חיובית, וכמו שאתם שומעים, גם יש פה מחויבות אישית מאוד גדולה. אז כמו שאמרנו, הכנסה נוספת, או הכנסה כתוספת למשרה מלאה, זה בעצם תלוי בבן אדם עצמו. מה זה אומר להיות מפיץ? אין דמי הרשמה, אין דמי חבר, אין הוראת קבע. בן אדם נרשם, מקבל מספר משווק, זה לא עולה כסף, ובאותו רגע יש לו זכות לבנות עסק גדול, קטן, בינוני, איך שהם רוצים. יש כאלה שהם רק רוצים עסק קטן, רוצים רק עוד 1,000-2,000 שקל בחודש. אז הם קונים ומוכרים מוצרים, ויש להם רווח בכיס. יש כאלה שרוצים לבנות עסק גדול. אז יש להם בונוס קבוצתי, תמריצים כספיים, וגם בונוסים אישיים. הכי חשוב זה רווחים מיידיים. מה אנחנו עושים? בתכלס אנחנו משתמשים במוצרים, כי אם אני לא מכירה את המוצרים, ואם אני לא משתמשת בהם, למה שמישהו אחר בכלל ירצה לקנות ממני מוצרים? אז אנחנו הלקוחות הטובים יותר של עצמנו, וחשוב מאוד לדעת
שהמחירים שאנחנו קונים הם מחירים של מוצרים איכותיים במחירים זולים, אז למה ללכת לקנות בסופר פארם או בחנויות מוצרים נחותים במחיר קמעונאי? אנחנו מספרים לאנשים על המוצרים, כי אנחנו רוצים שכולם ידעו על המוצרים. אנחנו מקימים מועדון לקוחות משתמשים. אנחנו מספרים לאחרים איך אפשר לשנות את אורח החיים, זה מה שאנחנו עושים עכשיו, ואנחנו מלמדים אתכם לעשות אותו דבר. למה אנשים עושים את זה? כל אחד והסיבות שלו. יש נשים שרוצות להיות בבית לגדל את הילדים. יש גם גברים שרוצים להיות בבית ולגדל את הילדים. ויש, אני למשל חיפשתי שיקום. היום אני עושה את זה כי אני רוצה, יש לי יעד להגיע לפנסיה בעוד 10 שנים עם הכנסה של 100,000 שקל בחודש, שזה לא הרבה כסף למי שעובד מחוץ לגבולות ישראל. יש בפוראבר אלפים, מיליונים שעושים את זה. אבל זה תהליך של הרבה זמן. ואני גם רוצה ליהנות מהחיים. כל אחד והסיבות שלו. מה שמשותף לכולם זה אנחנו בוחרים את החופש לבחור מתי אני עובד, איך אני עובד ואיזה הכנסה אני רוצה. אני רוצה להראות לכם קצת איך זה נראה. שנייה. יש לנו היום קצת בעיות טכניות, אבל אנחנו נדבר. טוב, אני רואה שזה לא עולה, אז תבקשו מהאורחים שלכם, מהמארחים שלכם, לשלוח לכם את הקישור לסרטון ביוטיוב. הסרטון הזה מופיע ביוטיוב. איך אנחנו עושים? שיווק ישיר, מפה לאוזן, אינטרנט, כל מיני דרכים. אני מניחה שהבנתם למה הכוונה שכפול המאמצים שלנו על ידי אחרים, וברגע שאני מתגמלת, ברגע שאני מוצאת משווקים, ואני מלמדת אותם ומלווה אותם, החברה מתגמלת אותי בבונוסים, תודה רבה שלימדת את האנשים וכדומה, ובעצם זו תוכנית שמאפשרת לנו לשכפל את העשייה שלנו, בעסק שבו אני יכולה למכור 4,000 שקל לחודש ולהרוויח 20,000 שקל ומעלה, ושלא תחשבו שזה משהו שהוא בשמיים, יש אצלנו הרבה אנשים שמרוויחים את הסכומים האלה. אולי זה יסביר לכם את המשפט, עדיף לקבל 1% מ100 אנשים, מאשר 100% מעצמי. למה זה חשוב? כי הסיפור האישי שלי, כשכבר סיפרתי אותו קודם, זה הייתה לי את התאונת דרכים, והתאונה הביאה אותי למצב שבו אני לא תפקדתי 6 שנים, ולא הייתה לי הכנסה, למרות שהייתי מאוד מסודרת ומאורגנת, ואם אני הייתי בפוראבר, אז זה לא היה קורה. ובגלל שלא הייתי בפוראבר, הייתי בעסק מסורתי, אז לא הייתה לי הכנסה, וכדומה. אוקיי. יש לנו מטבע מדידה פנימי, הוא נקרא CC, ויש לנו 3 מחירונים. CC זה case credit. למה אנחנו עושים את זה? מכיוון שאם אני רוצה לעבוד, בגלל שאנחנו חברה בינלאומית, ואם החברה רוצה לקמת אותנו, ואני רוצה לעבוד בעוד כל מיני מקומות בעולם, אז אני צריכים שיהיה לנו מכנה משותף. וכשאני שואלת משווק מחול, כמה CC אתה עושה, אז אני יודעת מה הכוח שלו. ויש לנו גם 3 מחירונים. 1 CC, במחירון סיטונאי של המשווקים הוותיקים, זה כ-950 שקל. למשווק חדש, יש לו מחירון שונה שנקרא NDP, זה כ-1,140 או 1,150 שקל, וללקוחות זה מחירון קמעונאי, זה כ-1,350. אז משווק ותיק קונה את המוצרים במחירון סיטונאי, מוכר במחירון קמעונאי, ויש לו את הרווח בכיס. משווק חדש צריך להגיע כמה שיותר מהר למחירון סיטונאי, ואנחנו נראה לכם עוד רגע איך עושים את זה.
יש לנו גם 5 שלבים להצלחה בטוחה. משווק שנרשם, הוא נקרא משווק חדש. המטרה שלו ושלנו, למי שרוצה להקים עסק גדול, להגיע כמה שיותר מהר לשלב שנקרא מנהל. אני יכולה לספר לכם שתמה קופמן סוגרת השבוע את המנהל שלה. הללויה, כן, כן, תמחאו כפיים כולכם. ויש לנו עוד כמה ראשי צוותים החודש. ואולי זה הזמן שאני אפתח לרחלי, גם כן חדשה. למה אני לא רואה אותה? רחלי שטיימץ, המיקרופון שלך פתוח, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? רחלי, בואי תספרי לנו מאיפה את, מה מימו. אנחנו גרים בגבעתיים מזה חצי שנה. אני מורה לחינוך מיוחד בהכשרה שלי, ומזה עוד לא חודשיים אפילו, חודש וחצי ב-Forever. תגידי לי רחלי, יש לך ניסיון בשיווק? ממש לא. אוקיי. כמה מוצרים מכרת מאז שהצטרפת לפני חודש וחצי ועד היום? בכמה כסף? מכרתי יותר מ-12,000 שקל כבר. וואו. כולם אומרים וואו. כמה חסר לך לראש צוות? 2 CC. יפה. זאת אומרת, את בסוף החודש הזה סוגרת או מחר ראש צוות. שכחתי להגיד לכם, בעזרת השם. סוגרים דרגה בסוף, גם באמצע החודש, אז כל מי שהולכת לסגור ראש צוות, תסגור את ה-4 CC שלה החודש. אוקיי. מתי תהיי מנהל? כמה שיותר מהר נקווה, בעזרת השם. מיד אחרי פסח, כן? מיד אחרי פסח. אני נוסעת איתך לשם. יפה, יפה. אוקיי. תודה רחלי. אז גם רחלי שטיימנץ מגבעתיים חדשה. הנה, המחרה הרבה, ראש צוות, יש לנו הרבה ראשי צוותים החודש. אוקיי. העלייה בדרגות, עם מה אנחנו עושים בחודשיים רצופים. שלב הראשוני של כל בן אדם זה להגיע לדרגה שנקראת משווק בכיר. 2 CC זה 1,140 כפול 2, 2,280 בחודשיים. לא ניכנס לזה כרגע לדרגות, זה מבלבל. רוב המשווקים לא כל כך מבינים את זה עד שהם מגיעים למנהל. גם אני לא הבנתי. תזכרו שיש מנהלים ב-Forever כחול על שפת הים. רק אצל הדס יש בערך איזה 20 מנהלות. אצלי גם כן יש איזה 5, ואחת סוגרת החודש. אז מנהל מרוויח בין 8 ל-15 אלף שקל, וזה ממש לא בעיה לעשות את זה. מי שעובד ובפוקוס מגיע לזה. יש לנו גם תמריצים. כמו שאמרתם, הדס אמרה שהיא קיבלה רכב, גם אני קיבלתי החזקת רכב. יש נסיעות לחול, תמה מקבלת בחודש הבא 4,000 שקל, 4,000, כן, 800 יורו, גם אני מקבלת כסף, גם הדס מקבלת עוד כסף חוץ מהבונוסים. בקיצור, אוקיי, כמה נקודות למחשבה. במשרה רגילה אתם הולכים לעבוד בבוקר, מגיעים בערב. ב-Forever אתם בונים עסק עבור עצמכם. אתם בוחרים מתי לעבוד. אתם בוחרים עם מי לעבוד. לא עובדים קשה, עובדים חכם מהבית בשעות גמישות. יש לכם אפשרות לעשות את זה ולהיות נוכחים בגידול הילדים. זה הזדמנות לשנות את אורח החיים. שכפול ומינוף שמגדיל את ההכנסה שלנו. אתם קובעים את קצב ההתקדמות שלכם. חשוב מאוד, זה ניתן להורשה, ויש כבר, אני מכירה 2 מקרים שירשו את העסק, וזה עסק שמביא הכנסה פסיבית. אין פה את העניין, גמרתי לעבוד, אני לא קם בבוקר לעבודה, אין הכנסה. אין דבר כזה. אני יכול להמשיך לעשות פעם, 2-3 בשבוע את הלקוחות שלי, והכסף ימשיך להיכנס בהכנסה פסיבית. זה לא נהיה בדקה. צריך לבנות את זה. אוקיי. יש לנו 4 מסלולים של הצטרפות. המסלול הראשון
אני לא אמרתי מה זה אין אפשרות להפסיד כסף. כל משווק שרוצה להצליח, כדי שהוא יהיה מסוגל למכור מוצרים, הוא צריך שיהיה לו כמה מוצרים בבית. כמה? זו שאלה טובה. רוב המשווקים קונים את ה-4,129, שתי ערכות. אני אומרת שכל משווק יעשה את מה שנכון לו. אבל אם אתם רוצים באמת להצליח, אתם צריכים שיהיו לכם מוצרים בבית כדי להצליח, כדי שתוכלו למכור ותוכלו לקבל פידבקים מהאנשים. וכשאני מגיעה לקטע הזה, אז יש אנשים שאומרים לי, אני לא יכול להוציא את ההוצאה הזאת עכשיו. רבותיי, אל תתבלבלו. זה לא הוצאה. זאת התנאה של הכנסה. שמעתם פה אנשים אומרים שהם מכרו 2,000 ו-3,000 שקל בחודש הראשון. מי שמתאמץ גם מוכר 12,000 שקל, שמעתם את רחלי. רוב המשווקים מוכרים את ה-2,000, 3,000, 4,000. זה בעצם הממוצע בחודש הראשון, למרות שאני בחודש הראשון מכרתי איזה 6,000 ויש לי לא מעט שעשו את זה. למה אני אומרת שזה התנאה ולא הוצאה? רוב המשווקים קונים את המוצרים בקרדיט בכרטיס אשראי. אז אם הם הולכים על כמה ערכות, והם עושים ב10 תשלומים, ונניח לצורך העניין שהם הלכו על 2 ערכות, אז התשלום הראשון, אם מי שקונה בפברואר, התשלום הראשון ירד רק באפריל. אז התשלום הראשון שירד באפריל, זה יהיה 420 שקל, 430 שקל, באפריל ירד 430 שקל. אבל עד אפריל כבר יהיה לכם 3,000 שקל ממכירת המוצרים. בעצם זה לא נכון להגיד אני הולך להוציא את הכסף. זה נכון להגיד אני מתניע את העסק שלי על ידי זה שאני קונה מוצרים, שאני אתחיל לשלם אותם אם אני עושה בקרדיט עוד חודשיים, אבל כבר בחודש הבא זה יכניס לי כסף. לכן אני קוראת לזה התנאה. אז, בתכלס אפשר בעצם לקנות מוצרים ב-300 שקל, זה יקבלו 15% הנחה. 15, אני אגדיל את זה כדי שיהיה לכם יותר ברור. 15% הנחה. ברגע שתעשו בחודשיים רצופים 2,280, תעלו לדרגה שנקראת משווק בכיר, ותהיו זכאים לבונוס של 5%, ותהיו זכאים לקבל את המחיר הסיטונאי. אם אתם שואלים אותי אם זה נכון לעבוד ככה, זה לא נכון לעבוד ככה, למי שרוצה לבנות עסק. תזכרו שאין אפשרות להפסיד כסף. למה? מכיוון שבכל זמן נתון, משווק שיש לו מוצרים בבית, ורוצה להפסיק לעבוד, יכול להחזיר את המוצרים עד שנה אחורה, ולקבל את הכסף חזרה. אז בואו ניקח משווק שקנה ערכה אחת של 2 cc. במקום שיהיה לו רק 15% הנחה, יהיה לו 21% הנחה. הוא כבר בפעם הבאה יהיה זכאי למחירון סיטונאי. הוא כבר יתחיל לעבוד ולמכור מוצרים. הוא יכסה את הקנייה שלו מהר מאוד, עוד לפני שהוא שילם את התשלום הראשון, אם הוא קונה בקרדיט. אבל אם הוא לא מכר כלום, עברה שנה, והוא רוצה להפסיק לעבוד, הוא יכול להחזיר את המוצרים ולקבל את הכסף שלו בחזרה, פחות דמי טיפול. אם הוא החזיר מוצרים ב-2,000 שקל, הוא יקבל בחזרה 1,850. אם הוא החזיר מוצרים ב-500 שקל, הוא יקבל בחזרה 450. זאת אומרת 10% או 150 שקל, הנמוך מביניהם. יש כאלה שקונים את הערכה הזאת ועוד ערכת קוסמטיקה. פה כבר יש להם רווח מיידי 1,178 שקל, ויש כאלה שהם רובם קונים את השתי ערכות, מוכרים אותם מהר מאוד, עוד לפני שהתחלתם, אבל ההנחה כבר 28.5%, זה כבר מכובד, ואחר כך הם כבר יקבלו תמיד את ה-30% הנחה, הם לא יצטרכו לשלם את המחירון הגבוה, הם כבר מההתחלה עובדים במחירון נוח, עולים דרגה ומתחילים להתניע את העסק. חשוב לזכור, אין אפשרות להפסיד כסף. אני רוצה שכל אחד מכם יחזור וישאל את עצמו, האם אתם יכולים להתפרנס לאורך זמן ללא עבודה?
אם כן, תשאלו את עצמכם כמה זמן. חשוב שתזכרו, אם אתם יכולים לעבוד 30 שנה, לא לעבוד 30 שנה ולהתפרנס, תבקשו ממי שיזמין אתכם להשתמש במוצרים, להכיר את המוצרים, אתם תהנו מהם. אם זה פחות, אתם צריכים טוב טוב לחשוב איך אתם עושים את זה כמה שיותר מהר מצטרפים אלינו. חשוב לדעת, אין דמי הצטרפות, אין דמי חבר, אין הוצאות וסיכונים, מוצרים אפקטיביים וייחודיים רואים תוצאות, הלקוחות חוזרים, אין צורך בניסיון קודם, כל אחד יכול, הדרכה ואימון ללא תשלום, הכל מלמדים אתכם, מה עושים, למי עושים, איך אומרים, למי אומרים, עבודה בצוות אתם לא לבד, ממש לא לבד, אין סיכון כלכלי, ואנחנו מזמינים אתכם לצעוד אותנו במסע המרתק עם Forever, ויש לנו הבטחה ברורה מאוד. המוטיבציה להצלחה היא עליכם. ההצלחה, תקבלו מאיתנו תעודת אחריות. אתם יכולים לעשות שני דברים, להרים טלפון למי שהזמין אתכם, ולבקש להירשם, או להרים טלפון למי שהזמין אתכם, לשאול ולקבל עוד אינפורמציה. תחזרו לאנשים שהזמינו אתכם ותבקשו עוד אינפורמציה, אם יש לכם שאלות. אני בטוחה שהם ישמחו לענות לכם. אז אני מודה לכל מי שהתארח פה, אני מודה לכל מי שדיבר פה, שיהיה לכולנו ערב טוב, ומי שצריך להתקשר אליי, שיתקשר אליי, גם אלי פליסר ואלישבע, ואנחנו נהיה בקשר. תודה ולהתראות.